נו די, כן. תגידי, מה... שים לב, מוזיקה. כל החבר'ה רוצים לדעת מה קורה עם הבחור ההוא ששלח לו אס-אמסים מתוך השיעור. שלח לו. טוב, יערה, אז אני לא אראה אותך, אז שיהיה לך בהצלחה בבחינה ובכלל. כן. אין לי מוזיקה רומנטית, הכל פה... ומה רצית להגיד? כל הכבוד. כן, משהו מתאים. תודה יערה, תודה, תודה. תודה. כיף לשמוע, תודה. יאללה, ביי, ביי, ביי. היא אמרה שהיא רצתה לבוא ולא יצאה לה, רצתה להגיד לי שסבלה סבל היום בשיעור וכל השיעור הזה מיותר ושאני דרק שלא רוצה. משהו מסוים. איך עוד? איזה חתונה יש להם? הרי אתם יודעות אחת על השנייה הכל עוד לפני שזה קרה בכלל. אוקיי, בלית ברירה נחזור לתחונה השיעור הזה. אתה גם מצלם? משהו שווה תיעוד, מה?